שחיכיתי כבר בעצם למה שהוא מרגיע, ואם הוא פה אז זה סימן שהלך עוד שבוע בשקט. שוב שישי תפס אותי עם הלשון בחוץ, אחרי עוד שבוע שלחץ אותי לרוץ. עוצר את הכל סטופ, וזה בא לי מה זה טוב עכשיו. לא 3 בצהריים כבר נפתח לי הרעב, נכנסים לאוטו ויאללה בוא ניסע, עולים לירושלים לראות את המשפחה. שבת שלום. הגענו, שיחות סלון, שיחות חולין, לכל המומחים בכל התחומים, עיתונים, יש תבשילים, כמה אוכל, יא אלוהים. אבא אומר מתי תקנה דירה, אמא אומרת עכשיו זה הזמן, תחת זה אצלנו הכל על השולחן, כן, גם כל האוכל, גם כל הבלגן, קומפות ופיצוחים, לספה מפוצצים, בחדשות שוב מטריעים, עלייה במחירים, תמיד בתוך מסגרת ראש, הכל לחוק, הכל יגלוש, ורק המשפחה מסדרת לי את הראש. יום שישי הגיע והוא בא בדיוק בזמן, כמה שחיכיתי כבר בעצם למה שהוא מרגיע, ואם הוא פה אז זה סימן שהלך עוד שבוע בשקט. יום שישי הגיע